אנחנו קוראים לה אימא. רחל אימנו נחשבת אלפי שנים כתובת לכל מצוקה ותפילה. מה יש ללמוד ממנה, בפרט בתקופה הזו? הרבנית אימא מזרחי הסבירה באחד משיעוריה את סודה של רחל אימנו. היא סיפרה שהיא צילמה שיעור בקבר רחל בשיא ימי הקורונה, ופגשה שם ילדת בת מצווה מתוקה שהגיעה עם הוריה, ילדה שלא חגגה בת מצווה כפי שחלמה בגלל הנגיף העולמי המשתולל. וכך סיפרה הרבנית ימימה, אמרתי לילדה הזו, את יודעת איפה את נמצאת? את נמצאת אצל זו שהחגיגה שלה בוטלה. כידוע, לא כך רחל דמיינה את יום חתונתה, היא ציפתה וציפתה והתאכזבה. אחותה לאה התחתנה במקומה. מה רחל עשתה בתגובה? היא לא ביזתה אותה, אלא עזרה לה. ומרחל, אמרה הרבנית, נעבור אלייך. גם את לא רצית שכך תראה בת המצווה שלך. רצית לחגוג בגדול, דמיינת, חלמת, משהו אחר לגמרי. מה עשתה רחל? דווקא מתוך הכאב, מתוך החיסרון והחסך, רחל אימנו ביקשה. נכון, לקחו לי את החגיגה, אבל אני לא רוצה שיקחו לי את הרצון להיות טובה. אני לא רוצה שאחותי לאה תתבייש. בשיא הבושה, בשיא האכזבה, רחל חשבה על אחותה. זה הכוח של רחל, הכוח שיכול להאיר את העולם. הסיפור הזה, סיימה הרבנית ימימה, הסיפור הזה קשור לכל אחד מאיתנו כיום. מאז תחילת הקורונה, לכולנו בוטלו חגיגות וחלומות, כולנו במצב לא פשוט. אבל כשאצלנו חשוך, צריך לנסות ולדאוג שלא יחשיך גם לאחרים. לנסות להאיר להם, למרות הכל. לעשות חסד עם הזולת, לעזור לו, לראות אותו, ולא רק את המצוקה שלנו. דווקא כשבוטלו המסיבות והשמחות, דווקא כשחסר לנו, עלינו לנסות להתחבר ליכולת העצומה הזו של רחל אימנו. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.